שלום, שמי אנה גולדברט, ואני פסיכולוגית חינוכית. היום אני רוצה להציג בפניכם את המוצר האחרון שפיתחתי, ואלה המדבקות לסנדוויצ'ים. בעבודה שלי אני עוסקת הרבה בהדרכות הורים, ופעמים רבות עולה הרצון של ההורה לשלוח לילד מסר חם ומעודד מהבית. זה יכול להיות רק לילד שנכנס למסגרת או מתקשה להיפרד, או הורה שסתם רוצה למסור דרישת שלום חמה מהבית באמצע היום. גיליתי שאחד הפתרונות העילים לרצון זה הוא לשים פתקים בקלמר של הילד ובכל יום לרשום פתק עם מסר אחר. הפתקים שימשו כחפץ מעבר עבור הילדים וההורים נהנו להפתיע את הילד בכל יום מחדש ולמסור לו דרישת שלום חמה מהבית. מכיוון שמסר חם מהבית תמיד התקשר אצל הסנדוויץ' טעים, החלטתי לייצר מדבקות שאפשר להדביק על קופסאות אוכל או על שקיות של הסנדוויץ'ים. בכל מדבקה יש התחלה של מסר מסוים, וההורים משלים את זה בכתב ידו. לדוגמה, תהנה בטיול שנתי, תהנה בהפסקה פעילה, תהנה במפגש עם חברים, בהצלחה במבחן בחשבון שיש לך היום, בהצלחה בהצגת המצגת בפני הכיתה, שיהיה לך יום מקסים. אל תשכח את הציוד, אל תשכח את המטריה, אל תשכח שאתה אהוב. רציתי לומר לך שאתה ילד מקסים, שאנחנו מחכים לך בבית, שאנחנו מאמינים שתצליח להתמודד. אין ספור רעיונות להיות יצירתיים בכל בוקר מחדש. תחשבו איזה כיף לילד שנמצא שעות ארוכות במסגרת, ולפתע מקבל מסר חם ואוהב מהבית. אין ספק שמדבקות האלה מאפשרות להעביר מסרים אישיים בכתב ידו של ההורה, שתמיד משדר כל סנדוויץ'. את המדבקות ניתן להשיג בחנות האינטרנטית שנמצאת באתר, הקישור מופיע ממש כאן. אני מאחלת לכם שימוש מענה במדבקות, ואני בטוחה שלכם ולידיכם תהיה חוויה חיובית מהם. להתראות!